שקופצות על הראש תורדניות כאלה. פתאום, מה זה, זה אקסיט, פתאום עובר לתקופה, ימין, אתה לא זוכר כלום. פתאום זה עולה לך כל מיני, אתה יודע, היא הצליחה הרבה, יש לה ילדים, לא משנה, ההצלחה, לא משנה, כל השקיעות האלה. ופתאום זה כאילו, זה לא שזה כואב לך, זה לא ש... אבל זה, יש בוא נקרא לזה, ככה, יש איזה רשימו, זה הדבר היחידי שיכול, רשימו כזה שכאילו זה מעדד מאחוריך כזה, מציק לך כזה, אתה אומר, קסם, תגיד לכם, מה אתה רוצה, זה כבר מת, היסטוריה, מה אתה מסתכל, הכל, מה שאמרתי, היא לא נכונה בכלל. כאילו, זה, כאילו, היא לא נכונה. וכבר איך הכוח, כאילו, הוא להילחם איתה... למה אתה אומר שהיא לא נכונה? כי אז מה היא הצליחה? מה זה הצלחה? יש לה שתי ילדים, מה, יש לה יותר כסף? מה זה משנה, כאילו? זה שטויות, זה לא... אוקיי, אז מה אתה בא לומר? מה אני חושב לזה? למה יש שימו כזה לפעמים, הוא זה כאילו... בוא נגיד, עבר 10 שנים, זה כאילו פתאום זה נעלם, ופתאום... אפילו יכול להיות אותם בבית ספר בכלל, שפתאום חוזר לך איזה משהו. רגע, רגע, שאלה, מה זה לא... זה לא אמיתי, זה לא הדבר הזה של... בוא עכשיו אנחנו נגיד, יו, כואב לי, בוא נתחיל לפקוד, יו. מחשבה בתכונה כל כך, כאילו שיאללה, כאילו... טוב, אתה שואל שאלה פשוטה. אתה אומר, בן אדם באמצע יום עבודה, פתאום קופצת למחשבה על הראש, אלקסית מלפני 20 שנה. בסדר? והוא אומר, מה? ואני עכשיו חושב שיש לה כבר ילדים, ואם הייתי איתה, וזה סיפור, ולמה היא הצליחה, וזה עכשיו, מה אתה שואל? אתה שואל שאלה יותר מרכזית. אתה אומר, מילא נגיד היה כואב לי הרגל, אני מבין למה אני חושב על זה, מבין למה זה מטריד אותי, כי זה כאילו כואב לי הרגל. אתה אומר, אבל מה אכפת לי מזה שהיא... קודם כל, זה כבר מת לפני 10 שנים. מאיפה זה הגיע לפה בכלל? דבר שני, וגם אם זה היה אתמול, אבל אתה אומר, אבל אני יודע שזה שטות. כאילו מה, בגלל שיש לה ילדים, אז היא יותר מוצלחת בחיים, כאילו יכול להיות שהיא חושבת שאתה יותר מוצלח בחיים. כן, אולי כן. אז יש פה שתי שאלות. אז אתה אומר, דבר ראשון זה כבר היה בעבר, ודבר שני אתה אומר, וגם זה אפילו היה עכשיו, למה מציק, אתה שואל, למה מציקה לך מחשבה? למה שזה צלצל, רשימו כזה ש... כן, אבל אני אומר, אבל בוא נחדד את השאלה, בוא נחדד, כי אתה עשית את השאלה יותר חכמה. אמרת, אם אני פצוע, אני מבין למה זה מטריד אותי. אם אני רעב, אני מבין למה זה מטריד אותי. אבל אם מישהי מלפני 10 שנים התחתנה בזה, למה זה מטריד אותי? מה כאילו, מה... זאת אומרת, למה זה... אתה אומר, אין בזה כלום. נכון? אבל מה התשובה? התשובה היא שיש בזה משהו. ברור, נכון. לא, רגע, עכשיו, הסיבה ש... עכשיו, הנושא פשוט, הנושא מאוד פשוט, אוקיי? בכל דבר בחיים, יש בו יתרונות וחסרונות. אין דבר כזה שאתה אומר, אז מה אם היא הביאה ילדים? זה שהיא הביאה ילדים, זה סוג של הצלחה. אתה לא יכול להתכחש לכך. עכשיו, אם אתה מתכחש לכך, שזה שהיא הביאה ילדים זה סוג של הצלחה, אז זה תוקף אותך, אומר לך, רגע, אבל היא הביאה ילדים, אבל היא הביאה ילדים. עכשיו, כאילו, אתה לא מכיר בחיסרון. זאת אומרת, אתה מנסה לעשות לעצמך שטיפת, אתה נגיד באמצע יום עבודה. אז בא לך בראש מחשבה בשביל מה אני חי, מה אני עושה פה, מה זה, תראה, לפחות לאו יש ילדים, לאו זה, לאו זה. עכשיו מה שאתה עושה אינסטנקטיבית, אתה אומר, אז מה, מי צריך את זה, מי צריך ילדים, מי צריך פה, העיקר שאני עובד, העיקר שאני נהנה. לא, אני לא עושה, אני כאילו... לא, בתת מודע, בתת מודע. קצת יותר כאילו מסוכן פה. אני אומר, בסדר, זה בשבילה, זה, עוד פעם, זה לא יקוד פה, זה אף פעם לא יקוד. שנייה, תעצור. בתת מודע, אתה כאילו מדחיק. אני עושה השוואה, כאילו, למה, כאילו, להישגים. בסדר? בסדר, בסדר. מה שאני מנסה לומר, שבתת מודע יש דברים שמציקים לך, שהם קופצים. ואם תטפל בהם, או תמצא דרך איך להתמודד איתם, הם לא יציקו יותר, ואם תדחיק אותם, הם יחזרו, יופיעו מדי פעם. אם יש תחושת ביוס כללית מהחיים, אז פתאום קופץ לך כל מיני מחשבות שלא קשורות, כאילו, אבל הן לא קשורות, הן קשורות. רק אתה לא מבין איך הן קשורות. כי הביוס הכללי הוא גם בגלל שאין לך ילדים. זה באמת עכשיו, למרות שאם היו אומרים לך, אתה רוצה לעשות ילדים, היית אומר, לא, עובדה שאתה לא עושה, נכון? לא, אתה זוגי, יותר מלא ילדים. לא משנה. אם עכשיו אומרים לך, תגיד, מי שמביא ילדים, אתה חושב שזה הצלחה או כישלון? שנייה, אתה חושב שזה יותר כישלון מהצלחה, ביחס אליך, כעובדה שאתה לא מביא. נכון, אם היית חושב שזה להביא ילדים זה הצלחה יותר מכישלון, אז היית מתאמץ להביא. אבל אתה ביחס אליך חושב שלך יותר טוב לא להביא. כרגע, אתה חושב שטוב, כי אם היית חושב שכרגע יותר טוב לך להביא, אז היית הולך להביא ילדים, נכון? אני לא מסתכל על זה כלהביא ילדים, אני סתם כרגע, אנחנו דיברנו על ילדים. לא, כי הצלחה, כי הקמת משפחה... אם אני אכיר מישהי ויהיה איתו ואיתו, ועל הדרך זה גם יהיה ילדים ומשפחה ו... אבל על הדרך, אבל אתה לא רואה את זה כסיפור הצלחה. לא, אני לא רואה את
אתה לא חושב שזה משמעות ההצלחה בחיים? זה לא משמעות. רגע, רגע, רגע. מה שאני מנסה לומר... תקשיב עוד פעם. אם עכשיו נותנים לך מכה ברגל, אתה מבין למה זה כואב לך. אם עכשיו אומרים לך, תראה, לאי יש ילדים, אתה לא מבין למה זה כואב לך. עכשיו, למה אתה לא... למה, למה? כי אתה אומר, כאב ברגל, אני מבין ש-99% אני לא רוצה. אולי 1% אני רוצה. אבל זה שאין לי ילדים, אני 70% רוצה את זה, 80%. אתה אומר, אני רוצה את זה, אז מה אכפת לי? למה זה מציק לי שלה יש, אם אני רוצה את זה שלי אין? נכון? אתה כאילו עושה קונטרסט, אתה אומר, כאב, אני מבין שאני לא רוצה אותו, אז אני מבין למה הוא מטריד אותי. אבל ילדים, אתה אומר, הרי אני מבין שאני לא רוצה את זה בכלל. אני שלם עם עצמי בלי ילדים. אז למה זה מטריד אותי שיש לי ילדים, אם אני מבין שאני שלם עם זה שיש לי ילדים? שיש לי ילדים. בדיוק, מסקנה. אתה יותר חושב שזה טוב שאין לך ילדים, אבל זה לא בשלמות. איפשהו בתוכך יש 5%, 10%, שאתה מבאס מזה שאין לך ילדים. לא, בסדר, אבל שתבין מאיפה זה בא. נכון, אבל שתבין, לא, אבל יש וידאו, אם אתה תשמע איך אתה הצגת את השאלה, אתה הצגת את זה כקונטרסט, אתה אמרת, אין בזה שום דבר, זה לא אמת. לא, לא, ככה אתה הצגת את זה, תקשיב. זה לא, אולי אני צריך להיפחד את זה. אתה הצגת את זה כדי ליצור שאלה וזה בסדר, אבל אתה הצגת את זה כאילו, מה המחשבה הזאת מציקה לי? היא לא אמיתית. לא, זה לא שהיא לא אמיתית, היא לא אמיתית גדול, היא אמיתית קטן. אתה מבין? ולכן היא גם מציקה לך מדי פעם. אז למה אני מסתכל? למה לה יש ילדים? אז למה לו יש ילדים? כי היא יותר מוחשית עבורך. היא יותר קונטרסט עבורך. כאילו, איתה יותר קל לך לעשות את ההשוואה של למה היא כן ואני לא. נגיד שהיא אומר לך שהארי רץ מהר, היית מקנה בו? נגיד, כן, לא. אבל אם היא אומר לך שכל בני אדם רצים יותר מהר, היית יותר מרגיש מבואס. מה זה משנה? כי בדימוי אתה כאילו מדמה את עצמך עם ילדים, אתה רואה שזה חסר לך. לא משנה, בשורה התחתונה מה שזה אומר, שהסיבה שזה קופץ לך לראש, זה כי איפשהו זה מפריע לך. עכשיו, האם יש לזה פתרון? אין לזה פתרון. בסדר. למה אין לזה פתרון? אז אוקיי, האם באמת אין לזה פתרון? לא, יש לזה פתרון. מה הפתרון? זה פשוט, זה פשוט מאוד. זה רגע פשוט. כן, מה אתה רוצה? זה רגע, בוא, בוא. אם אתה במחשבה שלך מפוקס שהכל שווה ערך, אם אתה אומר, לא אכפת לי מה קורה. לא משנה מה, באיזה נושא לא אכפת לי מה קורה, באותו רגע, הלב שלך נקי. זהו. אפשר להיות עכשיו. אמרתי שאפשר. מה אמרתי? אם. תקשיב. אמרתי אם. טכנית. רגע, חכה, לא, עכשיו. זה מאוד פשוט, זה מאוד פשוט. או שאתה שיפוטי, או שאתה לא שיפוטי. אם אתה לא שיפוטי, אין לך יתרונות ואין לך חסרונות. אם אתה קם בבוקר ואומר, כמה אני מוצלח, תחכה עוד כמה זה, אבל לך כמה אתה לא מוצלח. מאוד פשוט. אני שרות מלדה, אני חושב, בקטע הזה. לא, זה לא אתה, זה כולם. זה כולנו, מה אתה משתנה בנוי ככה? לא, לא, אני אסביר לך. לא, זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא נכון. כשנולדת, לא היה לך בראש דימוי עצמי בכלל. לא גבוה ולא נמוך. כשנולדת, אתה חשבת שמשהו יותר יפה ממשהו? אני יודע שנולדת. מה? שולחים לך בטוח. לא, אבל כשנולדת, לא היה לך בראש, זה טוב, זה רע, זה טוב, למה לך הייתה את זה בראש? כאילו היינו סטיגמות. לא, אז אתה אומר, אז אתה לא שרות מלידה. זה נשרטת מלידה. אבל אתה לא שרות מלידה. לא, לא, כן, זה לא שאיך שנולדת, ישר אמרת, תראה, אני כישלון, אני איזה. נולדת, מבחינתך אם אומרים לך שאתה כישלון אפילו, יורקים עליך, אתה לא מבדיל. אם יורקים עליך או יורד גשם, אתה לא מבדיל. נכון? נכון. אבל אם הם יורקים עליך, או יורד גשם, מה אתה מצבן אותך? שורקים עליך, אבל למה אכפת לך? ירקו עליך זה פעם אחת, הגשם זה הרבה, מה אכפת לך מה זה משוגע? זה טיפה, זה הרבה. טיפה זה נראה לי נורמלי וזה נראה לי... נכון, נכון, עכשיו, נכון, אבל אתה בראש עשית... הגדרות? כן. יש לך הבנייה של... נכון, נכון, נכון. מה שאני מנסה לומר, מה שאני מנסה לומר, עכשיו תראי, עכשיו בוא נסביר את זה כבר. אם אתה נמצא במקום שבו אתה אומר, כל מה שיקרה, הכל טוב לי והכל רע לי באותו מידה. מבחינתי תגיד, הכל רע לי באותו מידה. טוב, רע, לא משנה. זאת אומרת, לא אכפת לי אם זה טוב, לא אכפת לי אם... עכשיו, אם אתה במקום הזה, שום דבר לא מטריד אותך, שום דבר לא... עכשיו, אבל אם אתה לא במקום הזה, ישר קופץ לך כל היתרונות והחסרונות של כל הדברים בעולם, רק שכל פעם זה משתנה. פעם אתה סובל מזה, אחר כך מזה, עכשיו. אתה אומר שזה לא אפשרי. למה אתה אומר שזה לא אפשרי? כי אתה לא יודע איך, כי אתה לא יודע איך אפשר. מה התפקיד שלך? התפקיד שלך זה להגיד שזה לא אפשרי, והתפקיד שלך להגיד שזה אפשרי, נכון? זה התפקיד הקבוע. עכשיו תקשיב, זה עניין של תרגולות. אם זה יהיה חשוב לך להגיע למצב שבו אתה חושב שהכל שווה, אם תציב את זה כמטרה, כמו שאתה מציב מטרה, אני רוצה לקנות בית.
אתה כל יום הולך ועובד כדי לשלם את המשכנתא, וזה אתה מציב מטרה. אני רוצה לרדת במשקל כל יום שלוש שעות. אם תציב מטרה, תגיד, אני רוצה להגיע למצב שבו הכל יהיה שווה בעיניי. השאלה שאני שואל תוך כדי... אם תעשה, נביא אותך לשם. זה יפה. השאלה זה לא, אתה לא... רגע, אתה מדבר אותי. שנייה. תוך כדי השאלה הזאת, אז אני רוצה לדעת למה אני בכלל חושב להציב מטרה לבית ולא לבנות להציב מטרה למצב הזה. מי מוביל אותי להציב את המטרות האלה? זו השאלה אחרת. רצון. לפי זה השאלה אחרת. זה בסוף אין תשובה ברורה. יש פה משהו דפוק במערכת הזאת, זה מה שאני אומר. או דפוק או מתוחכם, או טוב. מתוחכם אותו דבר, אם זה מתוחכם אז זה דפוק צריך להיות גם. לא משנה, לא משנה. האמת היא שהמנגנון הזה הוא גם הכי טוב, גם הכי גרוע. אני לא קובע לעצמי כלום בסופו של דבר. אתה בטוח? כן. סגור. כי על הכיסא הזה אמרת לי פעם, מי אני בכלל, וגם למסקנה שאני אצמד. כי אני אמרתי לך, אז אתה לא בטוח. לא משנה, לא משנה, תקשיב. תקשיב, אני מסביר לך עוד פעם, לא משנה, אני מסביר לך עוד פעם, אז זהו, אבל אם תקשיב, יש במוח שלך אופציה, שנולדת בשנייה הראשונה, לא ידעת כלום. כלום לא ידעת. כאילו, בחלק, בחלקי, עוד לא ידעת שום, עוד לא לך זיכרון, עוד לא ידעת כלום. מה זה התחלת לדעת? זה אני, זה לא אני, זה שלא, זה שלי, זה טוב, זה לא טוב, זה מותר. כאילו חפרו לך 40 שנה, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע. כך 40 שנה קדחו לך במוח, זה טוב, זה רע, זה. עכשיו צריך לעשות את הקדיחה ההפוכה. זה טוב וזה טוב, זה רע וזה רע, זה שווה וזה שווה. כך לחפור הפוך. ואז אתה בסוף יוצר איזשהו סוג של איזון. אז סיפור השלם, זה חשוב לך, אם זה חשוב לך. פעם שאני שואל, מה, מאיפה אני יודע מה חשוב לי בכלל? לפי מה שאתה מרגיש, תקשיב, יכול להיות, תקשיב, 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 אני מסביר לך עוד פעם. תראה, החיים שלך טובים איך שהם? כן. אז תישאר איך שהם. אבל אם אתה בא, הוא אומר, תראה, לא מתאים לי שיש לי מחשבות שמציקות לי. אתה בא, נגיד שתקום בבוקר, תגיד, יודע מה? נמאס לי, לא רוצה את המחשבות שמציקות לי. מה הפתרון? אז אני אומר לך שיש אופציה. אתה רוצה, תגדיר מטרה. אם תגדיר את זה כמטרה, נעשה לך תרגולות ותגיע לשם. אבל אם אתה לוקח את זה כדרך אגב, תגדיר, אתה רוצה להביא ילדים בעולם, אני צריך להתמקד בזה נטו, להיות נעול למטרה אותי? לא, לא דיברתי על זה, לא, לא, תקשיב. יש דברים שלא כל כך קשה להשיג אותם, אז גם לא צריך כל כך לנסות להשיג אותם. נגיד, לעלות במשקל, אתה לא צריך להתאמץ כל כך הרבה. אתה יודע, אפילו בלי לשים לב, תאכל עוד משהו ועלית במשקל. נכון? לא. מה אמרתי? אני כן. כל אחד. לא. אותו דבר, אם אתה לא תשים לב למה אתה אוכל, בלי לשים לב, עלית במשקל. לא משנה, לא משנה, סתם, אבל יש דברים שקשה להשיג אותם. שאם אתה לא מגדיר, אני עכשיו, אתה רוצה להיות טייס. אם אתה לא עושה מסלול מסודר, בוקר, בוקר, יום, יום. כן, ברור. כן, אתה לא יכול להגיד, טוב, תראה, בשעות הפנה אני אעשה קצת זה, ואני אהיה טייס. איך תהיה טייס? אז אני אומר, הדבר הזה הוא דבר שאתה יכול לעשות אותו עם מחויבות ובלי מחויבות, אלא מה? שאם תעשה את זה בלי מחויבות, גם תקבל את השיריים, את הגרעינים. נכון. אם אתה רוצה שיהיה לך בראש מנגנון שיכול להבין שזה אחד, שמבחינתו יש, אין זה שווה. אז אתה צריך לקחת את זה ברצינות וללמוד את הנושא, ואז יהיה...